של x חיובית נמק. בשביל זה אנחנו צריכים משהו להסביר לכם, ואנחנו נסביר את זה עכשיו. התחומי העלייה וירידה של הפונקציה f תג זה החיוביות ושליליות של f תגיים. אתה כנראה צודק, אנחנו נסביר עכשיו את הכל. זה כאילו קשרים בין פונקציה. אנחנו נסביר. תראו, קודם כל אני מבקש שכולם עכשיו יכתבו איזושהי טבלה. אני אכתוב פה פונקציה, ופה אני אכתוב נגזרת. כלומר f ו-f תג. f ו-f תג. איפה שהפונקציה שלנו עולה, הנגזרת שלנו חיובית. איפה שהפונקציה שלנו יורדת, הנגזרת שלנו מה? שלילית. איפה שהפונקציה שלנו בנקודת קיצון, הנגזרת שלנו מה? אפס. צריך למצוא איפה שבפונקציה זה יורד. כן, שנייה אנחנו נעשה את זה אבל לאט. בסדר, שנייה אחת אני כבר אתן לכם להתבטא, אני רוצה משהו לסדר. אז עכשיו אפשר להגדיר את הנגזרת כפונקציה, ואז לעשות נגזרת של... נו, כאילו נגזרת שנייה זה כמו נגזרת ראשונה. סבבה, אתם צודקים אבל תכף סבבה. סבבה. מה? צריך לפי הגרף. זה לפי הגרף. נו. אז... נו, באמצעות זה משהו... יש טבלה כזה של קשרים בין פונקציה לנגזרת ראשונה לשנייה. טוב, אני כרגע יחד איתכם רוצה לסרטט סקיצה, אני מדגיש סקיצה של הנגזרת. סבבה? סקיצה של הנגזרת. הראשונה. אתה נורא צודק, עשיתי אותה כבר בערך פה, אבל בוא בכל זאת נעשה לה איזושהי סקיצה. תראה. בנקודה 2 יהיה לי מה? חיתוך. כלומר, פה יהיה לי חיתוך. איפה יהיה לי עוד חיתוך? בנקודה מה? חצי. עכשיו, אנחנו יכולים פחות או יותר לראות מה קורה כאן. אוקיי, מה קורה כאן? רגע, לגבי הסימפטות האנכיות של ה-f תג נשארות... הן נשארות אותו דבר, נכון. לגבי האופקיות אני לא הולך לדון בכלל, עכשיו זה לא כל כך משנה לי. בסדר? זה לא כל כך משנה. זה לא חיתוך, זה קיצון. זה קיצון בפונקציה, זה חיתוך בנגזרת. את מבינה אותי? עוד פעם? איפה שיש נקודת קיצון בפונקציה, הנגזרת שלי מה? תהיה נקודת חיתוך. שנייה אני אראה לך את זה, אולי... כן, אני רוצה להראות לך את זה באיזושהי דרך יותר קלה. תסתכלי משהו יפה, תראי. נגיד y שווה ל-x בריבוע. אז מה זה y תג? 2x. ומה זה y תגיים? 2. עכשיו נסרטט את זה על אותה סקיצה, ואז את תראי את זה מאוד יפה. זה נראה x בריבוע. יש? איפה יש קיצון? ב-0, נכון? פה זה יורד ופה זה עולה. איך נראה 2x? איפה שזה יורד זה שלילי. ככה. שזה עולה זה חיובי. תראי זה יופי. איפה שזה יורד, הנגזרת מה? שלילית. איפה שזה עולה, הנגזרת מה? חיובית. איפה שזה קיצון, הנגזרת מה? עוברת, בוא נכתוב פה 0, חיתוך עם הציר. יש? בואי תמשיכי להסתכל. זה היה F, זה היה מה? F תג, נכון? בואו נסתכל עכשיו כאילו זה G. כלומר
כלומר, נסתכל על זה כאילו זה G, פונקציה חדשה, ועל זה כאילו זה מה? G תג. יש? תסתכלי איזה יופי. כל הזמן אני במגמה של עלייה. אז אם אני כל הזמן עולה, מה אני צריך להיות כל הזמן? מה? חיובי. ואיך באמת נראה ישר y שווה 2? חיובי. כל הזמן חיובי. רואה את היחסים? עוד פעם, תסתכלי. יורד, שלילי. עולה, מה? חיובי. קיצון, חיתוך. עכשיו בואי נסתכל על זה, שזה הנגזרת, אבל זה כאילו מה? פונקציה בפני עצמה. זאת פונקציה חדשה. היא כל הזמן באיזה מגמה של... אז הנגזרת שלה תהיה כל הזמן מה? למעשה אני יכול לשחק עם הדבר הזה. אני סתם אספר לכם משהו. לפני כמה שנים בבגרות, באו לבחינה וסיפרו לתלמידים שיש להם את הנגזרת הרביעית, כלומר מישהו גזר 4 פעמים ושאלו אותם על הנגזרת החמישית. מה זה משנה בעצם, נכון? מה זה כמו? זה כמו G ו-G תג. אנשים התחילו להתבלבל, למה? דיברו איתם על הנגזרת הרביעית. מה זה משנה? אנחנו קוראים לנגזרת הרביעית בשם איזושהי פונקציה, אז מה זה הנגזרת החמישית? הנגזרת של הנגזרת הרביעית, אז זה בעצם G תג. כלומר, בצורה כזאת של הטבלה הזאת אני מסוגל לא רק לנוע מ-F ל-F תג, אני מסוגל לנוע מ-F תג ל-F תגיים, מ-F 3 תגים ל-F מה? 4 תגים. בצורה כזאת אני מסוגל לנוע איך שבא לי. עד לכאן אתם איתי? כן? טבלה מאוד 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 קשה למצוא את הקשר כאילו בין F תג ל-F 3 תגים נגיד. נכון, קשה מאוד. בשביל לעבור מ-F תג ל-F 3 תגים זו משימה קשה. תלוי איזה פונקציה. E ב-X. זה נכון. דווקא מ-F תג ל-F 3 תגים זה לא כזה קשה. כי יש את ההכירות בקטנות. אוקיי, תמיד אפשר לעבור, אבל זה לא כרגע מעניין. אוקיי, חברים, בואו נעשה. אני רוצה עכשיו לסרטט עם ככה את F תג של X. F תג של X, אני ממש יכול לעבור פה ולראות. מינוס, פלוס, פלוס, מינוס, פלוס. אז בואו נבצע את זה. בואו נבצע את זה. באזור הזה שהוא קטן מינוס 1 אני חיובי. אני מסרטט חיובי. אחר כך מה אני? חיובי ומה? שלילי. שלילי. אז בואו נצייר את זה פה שאני... סליחה? זה ככה. אם זה ככה או מה? לא. לא, אני כבר מדברת על הבא. מה רצית להגיד? אין בעיה, מה רצית להגיד? אז נראה לי חיובי ומה? שלילי. שלילי. אני מצייר בערך, אני נותן סקיצה, אני לא יודע בדיוק איך זה נראה, זה גם לא כך משנה לי. אחר כך מה כתוב לי שאני צריך להיות מה? שלילי וחיובי, שלילי וחיובי. אני לא יודע אם זה באמת הסיור, אבל אני מתאר בכל אופן איך נראה הנגזרת שלי. עוד פעם, אני חיובי, אז ציירתי איזשהו משהו חיובי, גם אם מישהו היה מצייר לי את זה ככה לא הייתי כועס עליו, אבל אין צורך. ופה אני מה? חיובי ושלילי, עובר דרך הנקודה, ואני שוב פעם מה? שלילי וחיובי, וזה בעצם עשיתי לפי הדבר הזה. עשיתי פה לפי הדבר הזה. עכשיו, אני רוצה יחד איתכם להיעזר איתכם פה במשהו. תראו. כאילו F תג? ממש, לא, מה השאלה? לא, הוא אמר לי את הקשר בין F תג ל-F תגיים, ל-F 3 תגים. נכון, נכון. הנקודת כאילו זה פיתול נגזרת פה, אבל אני לא רוצה, אני מנסה לעקוף את הצורך בנקודות פיתול בכלל. אני מנסה שנייה פיתול זה תחומי כאילו. לעקוף את הצורך הזה, בסדר? לא, אבל פה צריך אותה. יכול להיות שאני אצטרך. יכול להיות שאני אצטרך. פיתול זה תכף אני אחליט יחד איתכם. בכל אופן, בואו שנייה נקרא את התרגיל, נתחיל ככה לראות. יש לנו פה ככה, רק על פי הסקיצה של גרף הפונקציה f של x שסרטטת, מצא את התחום שבו מתקיים פונקציית הנגזרת f תג שלילית, ופונקציית הנגזרת השנייה f תגיים של x מה? חיובי. אז קודם כל ככה, איפה שפונקציית הנגזרת שלי שלילית אני יודע. איפה היא שלילית? הנה פה היא שלילית. ומה פה? היא גם כן מה? שלילית. יפה. עכשיו תראו, יש לנו מצבים נוספים, שאולי עכשיו זה הזמן לספר עליהם. יש לנו במתמטיקה תחומים שנקראים כאור מעלה וכאור מטה. בואו נדבר על זה שנייה, לא תהיה לנו ברירה. חשבתי שאני אוכל לעקוף את זה קצת, אבל זה יהיה מסובך מדי לעקוף. אם תסתכלו על הפונקציה, יש פה את הקטע
מהמקטעים בפונקציה נראים ככה, וחלק מהמקטעים בפונקציה נראים ככה. תסתכלו, הנה מקטע של הפונקציה שמזכיר לנו פרבולה מחייכת. הנה מקטע של הפונקציה שמזכיר לנו שמה הפרבולה? בוחרת. הנה מקטע של הפונקציה עד לפה, שמה מזכיר לנו? שהוא פרבולה מחייכת, והנה מקטע של הפונקציה שמזכיר לנו שאנחנו מה? בוכים. במעבר בין שני נכון. זה נקרא, חברים, כאור מעלה, וזה נקרא כאור מטה. זה נקרא פעם כמור. נכון, פעם זה נקרא כמור, היום הפסיקו עם זה. יש לנו כאור מעלה וכאור מטה. אפשר לעקוף את זה לפי העלייה והירידה של... נכון, אפשר לעקוף גם את זה, אבל אני מעדיף לא לעבור. אני עכשיו כותב F ו-F תגיים. אנא תכתבו איתי. אם ה-F שלי כאור מעלה, אז ה-F תגיים שלי חיובי. אם ה-F שלי כאור מטה, אז ה-F תגיים שלי מה? אז עכשיו אני עובר יחד איתכם, ואני מסמן, רק בואו נהיה מרוכזים. פה אני כאור מעלה, נכון? כן. אז מה ה-F תגיים שלי? חיובי. פה אני כאור מטה. אז מה ה-F תגיים שלי? שלילי. אני מסמן פה מעין סימונים קטנים, אבל מתארים את ה-F תגיים. פה אני כאור מעלה, אז מה ה-F תגיים שלי? עד לפה מה הוא? חיובי. אבל פה אני כבר כאור מטה, אז מה ה-F תגיים שלי? שלילי. עוד פעם אני חוזר. אני מסתכל על הפונקציה, אני אומר היא כאורה מעלה. כאור מעלה נגזרת חיובית. אני מסתכל על הפונקציה שלי, אני אומר היא כאורה מטה. כאורה מטה נגזרת שנייה שלילית. כאור מעלה חיובי, כאור מטה שלילי. אלה שתי הטבלאות, איתם אפשר לנצח את כל התרגילים בבגרות. עכשיו בואו נראה מה רצו עוד פעם, אני חוזר, תגידו לי אתם. מתי היה... F תג, מה רוצים שהוא יהיה? שלילי, אבל ובו זמנית, ה-F תגיים חיובי. אז אנחנו צריכים גם וגם שזה יקרה לנו. אני אסמן לנו פה את הנקודות כדי שיהיה לכם קל לראות. זה 2, זה מה? חצי. פה אני פלוס, פה אני פלוס, פה אני מה? מינוס, פה אני מינוס ופה אני פלוס. אז תתחילו להסתכל, אני רוצה F תג של X, מה רוצים שהוא יהיה? שלילי, ו-F תגיים של X, מה רוצים שהוא יהיה? חיובי. אני רוצה F תג של X שלילי, ו-F תגיים של X חיובי. רגע, אבל ביקשו רק על פי הסקיצה של FX. רק לפי הסקיצה. זה סתם. זה נובע מהסקיצה הזאת. או מהטבלה, זה לא משנה. נו, תגידו לי, בין מה למה, חברים? כולם רואים שזה בין 1 ל-2? מי לא רואה? למה בין 1 ל-2? תסבירו לי אתם. בגלל שכש-F תג שלילית אז הפונקציה יורדת, וכש-F תגיים היא חיובית, אז בעצם fx היא חיובה כלפי מעלה. וגם אפשר ממש לראות את זה, אם אתה עבור פה מקטע, פה בתחום הזה בין 1 לבין מה? 2, זה שלילי וגם זה מה? איפה שזאת היא חיובה כלפי מעלה ויורדת. נכון. אז בואו נכתוב תשובה. לפי גרף הפונקציה, כמובן שפה יש נימוק מאוד מאוד ארוך, הם מנמקים איפה הנגזרת השנייה והנגזרת הראשונה וכל מה שעשינו, ואתם יכולים לענות תשובה בין 2 לבין... בואו נבדוק אם זה נכון. בואו נראה אם ענינו נכון על כל התרגיל. וואלה, איזה יופי. אז כפי שאתם רואים, לא שאלו אותי, וזה מה שאמרתי לכם מקודם, לא שאלו אותי מה נקודת הפיתול, ולא ביקשו שאני מה, אגזור פעם שנייה, זה לא עניין אותם. מה כן הם ביקשו? הם ביקשו לראות אם אני מבין את התמונה שנמצאת לי מול העיניים. בדיוק, האם אני מבין את התמונה? אני מבין. אם זה עולה, או
יורד, או אם זה כאור מעלה, או אם זה כאור מטה, הדבר הזה מאפשר לי להבין מה קורה לנגזרות. הנה אני חוזר על התהליך, עולה נגזרת חיובית, יורד נגזרת שלילית, קיצון נגזרת 0. כאור מעלה נגזרת שנייה חיובית, כאור מטה נגזרת שנייה שלילית. בצורה כזאת ככה עברתי לאט לאט וראיתי. יש לי שאלה. בבקשה איתי. היחס בין הפונקציה לנגזרת היא כמו היחס בין הנגזרת הראשונה לנגזרת השנייה. נכון מאוד. אז תחומי החיוביות והשליליות של הנגזרת זה התחומי העלייה והירידה של הנגזרת השנייה, שזה התחומי קירות וכמירות של הפונקציה. נכון מאוד. זה בגלל זה אמרת שאפשר לראות את זה גם מזה, אבל אני דווקא לתת את הטבלה הזאת ככה שלא, אנשים לא יצטרכו להעביר 15 תהליכים במוח, יהיה להם את הטבלה, יהיה להם נוח, אבל אתה בהחלט צודק. אבל מה שחשוב רק, אם אתה בבחינה, שרק תסביר טוב טוב מה עשית. כי סעיף כזה רשום בסוף, אתה רואה נמק. והנימוק פה הוא עניין מאוד מאוד רציני. בסדר? אז אני חושב שנכון ללוות את זה בכמה, אולי באיזושהי סקיצה נוספת, אולי באיזשהו הסבר, אולי בדיוק לרשום את שתי הטבלאות האלה. משהו כדי שזה יהיה מאוד מאוד ברור. בסדר? כי חבל לדעת את התשובה ולא לקחת את כל ה... אוקיי. שאלות עד לכאן? בבקשה. יפה. אני מעביר את הכדור. הם יוצאים להפסקת אוכל עכשיו? אוקיי, אתם יוצאים עכשיו להפסקת אוכל. רגע, כמה דברים. אתם תחזרו, אתם כמובן תמשיכו לפתור כאוות נפשכם. מחר חבר'ה יש לנו לפי דעתי את השיעור הכי מעניין שהכנו לכם, לטריגונומטריה. אנחנו נפתור וגם נציג איזשהו משהו במצגת. אני חושב שאתם מאוד תהנו, אנחנו ניקח איזשהו תרגיל. ניקח לנו לפתור אותו כמעט איזה שעתיים. תרגיל אחד, אבל הוא ייקח אותנו בכל הגיאומטריה ובכל הטריגונומטריה, אני אלמד ממנו המון דברים. אני חושב שאפילו המון דברים שאתם תעזו ותשאלו איך אף פעם לא יראו לנו את זה. אוקיי, אז אני מבטיח לכם גדולות ונצורות מחר. אחרי הפסקה אתם ממשיכים לתרגל עוד 2 או 3 תרגילים סבירים. תודה רבה שבאתם להקשיב לי. שואלים איזה? שואלים, מה אתם שואלים? זה מבגרות? כן, חבר'ה, כל מה שעשינו לקחנו מתוך בגרויות. אני לא יודע להגיד לכם את זה, לא זוכר במספרים, אבל פתרנו גם חלק ברמה של 4, זה היה הסעיף האחרון היה ברמה של 5, אבל כל שאר הסעיפים היו ברמה של 5. טוב, תודה רבה לכם. איזה שאלה זה? לא, הסעיף האחרון. רק הסעיף האחרון, חברים, רק הסעיף.